מרמון, מקריית גת, מרמת תקווה, מפתח תקווה, מעזוז, וגם אנשים חדשים שזה פעם ראשונה שהם מגיעים לדרך קבלה נעם ואנחנו שמחים לארח אותם. זה בוטח גם. המטרה שלה זה ביחד לפתח דרך איך לפשט את עיקרי חוכמת הקבלה בשביל להפיץ את זה לקהל הרחב בעם ישראל. ויפילו גורל בשל מי